אז היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בסרטון שלי. היום אנחנו נעשה משהו מעט שונה. היום לא הכנתי איזשהו סרטון של מוצרים, המלצות, איפור ודברים כאלה. היום אני פשוט הולכת לשבת ולדבר איתכם על נושא מאוד מאוד רגיש שאתם לא מפסיקות לשאול אותי עליו, וזה למה אני שונאת טלטלים באופן כללי ובאופן קצת יותר ספציפי. למה את מטומטמת שמעודדת בנות להרוס את השיער שלהם ולהחליק אותו? יש לך כל כך הרבה השפעה על בנות צעירות, ובמקום לדאוג להעצמה נשית את מחלישה אותן, ומטומטמת טלטלים זה ממש יפה. אז כן, היום אנחנו הולכים לדבר על הנושא הכאוב הזה שנקרא טלטלים. לטובת מאזיננו החדשים, מה שאתם רואים על הראש שלי זה שיער חלק ופוני שמאוד השקעתי בו, אבל זה לא השיער הטבעי שלי. אני נולדתי כמטולטלת, ואני כבר כמעט 10 שנים עם שיער חלק באופן גורף. והיום אנחנו נדבר על למה. אז לא הכנתי איזה שהם נקודות, לא הכנתי רשימה, לא חשבתי על מה אני הולכת מדברת. פשוט הדלקתי מצלמה והחלטתי לשפוך את הכל מהלב, וחשבתי שהגיע הזמן פשוט טיפה להיחשף, טיפה להכיר לכם את העבר שלי, כי לאף אחד מכם סביר להניח אין שמץ של מושג איך הוא היה, והוא היה ממש גרוע. זה הולך להיות ממש קשה, אוקיי, בואו נתחיל מההתחלה. אני נולדתי כתינוקת מטולטלת, יש לי תמונות מהפעוטון ומהגן כמובן עם טלטלים, ואחרי זה כמובן בית ספר יסודי. תמיד הייתי מטולטלת, והשנאה שלי לטלטלים שלי התחילה בעצם מהקושי לסדר אותם, אני מאמינה. קודם כל, מי שיש לה טלטלים בטוח יודעת שקשרים מגיעים אליהם הרבה יותר בקלות, ולי היה ממש כואב להסתרק. בתור ילדה אני זוכרת, זה היה פשוט הסיוט שלי. בבית ספר יסודי הייתה תקופה שאני פשוט החלטתי לא להסתרק יותר. אני לא זוכרת איך עבדתי על אמא שלי, אבל לא נתתי לה לסרק אותי. פשוט נהיה לי סמטוחה אחת גדולה בשיער, ואני הרגשתי מאוד רע. עניין הטלטלים הצטרף אליי לעוד מקום של חוסר ביטחון, שזה היה הגובה שלי. הייתי מאוד נמוכה, וחוץ מזה מכיתה ב' בערך היה לי משקפיים עם מספר מאוד גבוה. בשיא שלו הוא הגיע ל-7, למי שמכירה מספרים, הוא יודעת שזה מספר גבוה, והזכוכית הייתה מאוד עבה. ובקיצור, הרגשתי כמו ברווזון מכוער, היה לי ביטחון עצמי ברצפה, בקרשים, והרגשתי פשוט ממש רע. מה שלא עזר לביטחון העצמי שלי היה כמובן ילדים. אתם יודעים שילדים יכולים להיות טיפוסים מאוד רעים לפעמים, וכל השהות שלי בבית ספר היסודי הייתה ללא חברים. לא הייתי מנודה בקטע שעשו עליי חרם, פשוט הייתי מוזרה כזה ולא היה לי ממש חברים. אולי הייתה לי חברה אחת וזה היה on and off כזה, אבל בשורה התחתונה אין לי קשר עם בן אדם אחד מהבית ספר היסודי שלי, והמוח שלי ממש הדחיק את זה. אני ממש אפילו לא זוכרת שמות של אנשים. אני משערת שהסיבה שלא היו לי חברים זה לא בגלל שהייתי מכוערת, אלא פשוט כי זה מה ששידרתי. הרגשתי כל כך רע עם עצמי, כל כך שנאתי את הגוף שלי ואת איך שאני נראית, שפשוט שידרתי החוצה כנראה משהו שלא נעים להיות בסביבתו. ורוב השנים האלה שכולם מתארים כשנים הכי יפות בחיים שלהם, בית ספר יסודי, עברו עליי בצורה מזעזעת. אולי אתם תזכרו את זה מהסרטון 20 דברים שחבל שלא ילדתי כשהייתי קטנה, שבאותה תקופה אני פשוט הייתי יושבת ומתפללת וחושבת נורא חזק שבמקרה הטוב איזשהו נסיך בוא וינשק אותי, והטלטלים שלי בן רגע יהפכו לשיער חלק, אני לא אזדקק יותר למשקפיים ואני אגבה בעוד 5 סנטימטרים. היו לי ממש חלומות וכאילו תקוות הזויות להשתנות. לא הרגשתי נוח עם הגוף שלי, ולא בגלל משקל כמו שמאוד נהוג בתקופה הזו להגיד. אני הרגשתי רע עם איך שאני ראיתי מבחינת שיער, מבחינת משקפיים, מבחינת גובה. פשוט הרגשתי מתוסכלת ברמות. כשסיימתי את כיתה ו' ועליתי לכיתה ז', עברתי לבית ספר אחר, ואני החלטתי שעם כל החוסר ביטחון שלי אני בכל זאת אוספת את עצמי ואני ממציאה את עצמי מחדש. אני בונה לעצמי איזושהי דמות, ואיתה אני הולכת לבית ספר החדש כדי כן להיות חברותית וכן להכיר אנשים, ובאמת זה עבד לי. אחד הדברים שממש הצילו אותי באותה תקופה זה שהצלחתי להיפתח, ולמרות שלא הרגשתי שלמה עם עצמי, הגעתי עם ביטחון עצמי מזויף אבל שסידר לי חברים. והתקופה של הבית ספר התיכון, בחטיבת ביניים תיכון, הייתה הרבה יותר טובה. מה שכן, לאט הייתי יוצאת עם חברים, והיינו יוצאים לכל מיני מקומות, וראיתי שהם מתעניינים בחברות שלי, ושאף אחד לא זורק מבט לכיוון שלי, והביטחון עצמי שלי שוב התחיל לנקר מבפנים, והתחלתי להרגיש ממש רע. השלב הראשון היה להוריד את המשקפיים ולעבור לעדשות, ומשהו כמו חודשיים אחרי זה אני ממש נלחמתי עם ההורים שלי לקנות מחליק, והצלחתי בסופו של דבר לשכנע אותם, וקניתי את המחליק הראשון. ומאותו יום שקניתי את המחליק הראשון, אני לא הפסקתי להחליק את השיער כל היום. הוא היה מגוהץ. אם זה נראה לכם חלק, אתם לא ראיתם את השיער שלי פעם. הוא היה פשוט קרשים, והוא לא היה נראה טוב, זה לא היה יפה. בדיעבד אני חוזרת אחורה, זה היה מזעזע, אבל רק ככה הסכמתי לצאת מהבית והייתי מאושרת. מהפעם הראשונה שהמחליק עלה לי על השיער, אני פשוט
השתניתי לחלוטין, התחלתי לחייך, התחלתי להיות שמחה, התחלתי לאהוב את עצמי הרבה יותר. הרגשתי הכי יפה בעולם, שוב, בדיעבד לא הייתי, אבל הרגשתי ממש טוב עם עצמי. ומאז, מכיתה ח', מגיל 13 עד היום, שאני כמעט בת 23, 22 וחצי, אני לא יצאתי מהבית פעם אחת עם טלטלים. מעבר לזה שלא יצאתי מהבית עם טלטלים, אני פשוט לקחתי את כל התמונות שהיו לי אי פעם עם טלטלים והשמדתי אותם מהפייסבוק, הסרתי תיוגים, לקחתי את האלבומים המשפחתיים והחבאתי אותם. אין גישה לתמונות שלי עם טלטלים, זה היה ממש קיצוני מה שאני עשיתי, אבל אני פשוט הרגשתי שאני נבראתי מחדש בתור בן אדם שהרבה יותר שלם עם עצמו. ואז לפני משהו כמו חצי שנה, 8 חודשים, לא זוכרת כמה זמן עבר, אחרי שכבר מחקתי את כל התמונות, אחרי שכבר הייתי שלמה עם עצמי והייתי במקום שהוא מקבל איכשהו את כל מה שעברתי, החלטתי להראות לכם מי אני באמת, והעליתי סרטון לערוץ שלי ביוטיוב של הטלטלים שלי נחשפים, ופשוט הראיתי לכם בסרטון איך הטלטלים שלי נראים בצורה טבעית. זה דרש ממני כל כך הרבה כוחות נפשיים, זה היה לי כל כך קשה לעשות את זה. ואני עשיתי את זה כי רציתי שתכירו אותי באמת, שתראו מי אני. ואז אחרי שהסרטון הזה עלה לאוויר, התחלתי לקבל גם תגובות מאוד חיוביות, שהלך יפה לך טלטלים ודברים כאלה, וגם תגובות מאוד לא משמחות של למה את מדרדרת בנות להחליק את השיער, למה את נכנעת לתכתיבים של החברה, יש לך כל כך הרבה עוצמה, את יכולה לעודד העצמה נשית ובמקום זה את מרסקת את הבנות. ואני שבאתי ממקום כל כך חסר ביטחון בטלטלים שלי, והיה לי כל כך קשה להעלות את הסרטון הזה של סורי. של להראות לכם מי אני באמת, פשוט התרסקתי על הרצפה מהתגובות האלה, כי כל מה שרציתי בסרטון הזה היה להראות לכם איך הייתי פעם, ואיך אני היום עם השיער החלק, ואיך אני מרגישה כל כך טוב עם עצמי כרגע, אחרי שביצעתי שינוי שגרם לי להרגיש טוב. ומה שהכי שבר אותי בתגובות האלה היה בעצם החוסר הבנה של הבנות המטולטלות, אני משערת שהגיבו, שהן לא היו מסוגלות לקבל את זה שיש אנשים שלא אוהבים את עצמם עם טלטלים, וזה בסדר. אני בחיים לא אמרתי שטלטלים על בנות אחרות זה לא יפה. להפך, אני חושבת שזה מהמם, אני חושבת שיוליה פלוטקין מהממת, אני חושבת שעדן מאח הגדול יש לה טלטלים הורסים. אני לא אהבתי את איך שאני ראיתי עם טלטלים, הרגשתי בתחפושת, הרגשתי בגוף שלא שייך לי, הרגשתי שאני לא יכולה להסתכל במראה. אז החלטתי לקחת מחליק ולהחליק את השיער. אני עדיין בן אדם פרטי שהחליט לחשוף את החיים שלו ליוטיוב, ואני רוצה להשפיע על הקהל שלי לטובה כמה שאני יכולה. אבל מפה לקחת את זה ולפרש כאילו אני מנסה לדרדר ולעודד את תרבות ההחלקה, זה כל כך לא הייתה המטרה שלי, וזה אף פעם לא הייתה הכוונה שלי. זה מה שגרם לי להרגיש יותר טוב. ורציתי בעיקר לצלם את הסרטון הזה כדי להגיד משהו לכל הבנות שתמיד כשמישהי מטולטלת מחליקה את השיער, הן פשוט נפגעות כקבוצה, הן כאילו מרגישות שאנחנו בוגדות בהן בזה שאנחנו מחליקות את השיער, וזה לא פייר. אנחנו לא קבוצה, אנחנו כל אחד בן אדם בפני עצמו, ומבחינתי אני לא פוגעת בשום העצמה נשית. מבחינתי העוצמה הנשית שלי התחילה אחרי שאני העברתי את הוויש הראשון של המחליק על השיער. מבחינתי אני הרגשתי שלמה עם עצמי כשאני יכלתי להסתכל במראה ולהגיד אני אוהבת את מה שאני רואה, ולא לחסות אותה ולא להיות מסוגלת להסתכל שם. לא כל בחורה מטולטלת חייבת לאהוב את הטלטלים שלה. אם אתן מטולטלות ואתן אוהבות את הטלטלים שלכם, הרווחתן, אתן לא צריכות לעשות שום דבר. אבל אם יש לכם טלטלים והחברה אומרת לכם מה זה כל כך יפה, תשאירו את זה, ואתן לא אוהבות את זה, אז אל תקשיבו להם. זה שאני מחליטה להחליק את השיער ולדבר על זה בסרטון, לא אומר שאני מעודדת עכשיו את כל הבנות המטולטלות של מדינת ישראל להחליק את השיער. אבל אם יש מישהי אחת שצופה בסרטון הזה, והיא לא אוהבת את מה שהיא רואה במראה, והיא מרגישה לא טוב עם הטלטלים שלה, אז אל תשימי על אף אחד בעולם הזה, תיקחי מחליק ותעשי מה שעושה לך טוב. התגובות האלה לא העליבו אותי באופן אישי, אני כבר הצלחתי לפתח סוג של אור של פיל, כי יש המון תגובות לא נחמדות ביוטיוב, אבל הן פשוט החזירו אותי אחורה וגרמו לי להבין שיש עדיין כל כך הרבה אנשים שלא מצליחים להבין שזה הגוף שלי, ואני אעשה עם הגוף שלי מה שאני רוצה ומה שיגרום לי להרגיש טוב. ואני לא מחליקה את השיער בגלל שיש תכתיבים של החברה שאומרים ששיער חלק זה יותר יפה,
כי זה לא נכון, אף אחד לא אמר את זה מעולם. אני חושבת שטלטלים זה מאוד יפה על בנות אחרות. אני לא אוהבת את זה עליי, ומבחינתי אם אני מחליקה את השיער ומרגישה טוב עם עצמי, זה מעלה לי את הביטחון עצמי הכי בעולם, ואף אחת ואף מטולטלת לא צריכה להיפגע מזה. ושכל אחד יעשה מה שטוב לו, ומי שלא טוב לו, אז יום טוב לו. ואני אבקש מכם דבר אחד, אל תגיבו לי על הסרטון, אבל יותר יפה לך טלטלים. כי אתם יכולים להגיב, אבל זה פשוט לא יעזור, כן יישאר עם השיער החלק שלי. אז תודה. אני אוהבת אתכם המון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.